ברוכים הבאים לאסותא. בבית החולים אסותא מתבצעים ניתוחי ארטרוסקופיה רבים על ידי מיטב המומחים בישראל. מספר ימים לפני הניתוח נזמין אתכם לפגישה עם הצוות המקצועי שלנו. אחות המרפאה הטרום ניתוחית תעבור על הבדיקות האחרונות, תוודא כי הכל נמצא בתיק הרפואי, כולל תוצאות בדיקת משטח אף, ותיתן תדרוך על מהלך הניתוח והכנות הנדרשות. ללא מסטיקים וללא סוכריות, כי זה... אנו עומדים לרשותכם על מנת להעניק לכם את כל התשובות לשאלותיכם, וזה המקום לשאול כל מה שתרצו לדעת לגבי הניתוח. ושיהיה בהצלחה. תודה רבה, תודה לך. במרפאה הטרום-ניתוחית שלנו, המטופל ייפגש עם מרדים, אחד המרדימים המומחים שעובדים אצלנו, ובמפגש הזה המרדים יבדוק אותו, יראיין אותו, יקבל ממנו את כל המידע שנדרש על מנת לתכנן את התוכנית ההרדמתית בצורה הטובה ביותר. כמה אתה שוקל? 84. לאותו מפגש רצוי מאוד להביא את כל המידע הרפואי שיש בידי המטופל, גם לגבי הנושא שבגללו עובר את הניתוח וגם לגבי מחלות אחרות. לאחר מכן, יחתום המטופל על הסכמה להרדמה. ביום הניתוח תתבצע תחילה קבלה אדמיניסטרטיבית, שם בין היתר יוסדר התשלום בגין הניתוח, בדרך כלל באמצעות טופס התחייבות מהגורם המבטח. מה שאני אצטרך זה תעודת זהות שלך. מה שאני מבקש זה למלא רק את שני הטפסים הראשונים. אוקיי. תופס הסכמה להתקבל לבית החולים. שיהיה לך בהצלחה, אתה עולה ישירות למחלקה. בבקשה. במחלקת אורתופדיה של בית החולים אסותא, תמצאו צוות מקצועי ומיומן שמחכה לכם ועומד לרשותכם בכל עת. אחות במחלקה תקבל אתכם ותבדוק סימנים חיוניים, תשלים את הקבלה ותבצע בדיקות נוספות על פי הנדרש. במהלך ההמתנה, תוכלו ליהנות מטכנולוגיה מתקדמת ששילבנו בחדרים עבורכם. לקראת הכניסה לניתוח, יורדים בני המשפחה לחדר ההמתנה שבקומה השלישית. שם יוכלו לקבל עדכון שוטף על מצב המטופל ממתאמת המשפחות שנמצאת באולם ההמתנה ומלוח הניתוחים שתלוי על הקיר. לפני הכניסה לניתוח, תתבצע בדיקה חוזרת שמטרתה לוודא את כל הנתונים הרפואיים שנאספו עד כה. המנותח ירד לניתוח עם דיסק הדמיה. צוות מחדר הניתוח יגיע ויציג את עצמו. חדרי הניתוח באסותא הם מן המשוכללים בעולם. הצוות הרפואי מיומן ויעשה הכל על מנת להביא להצלחת הניתוח. הניתוח כולל החדרת מכשור אופטי לתוך מפרק דרך חור קטן. דרך החור הזה מכניסים את המכשור האופטי וסורקים את המפרק. דרך חורים קטנים נוספים בסביבת המפרק מכניסים מכשור כירורגי. באמצעותו אנחנו יכולים לבצע פרוצדורות שונות. בתום הניתוח יעבור המנותח לחדר התאוששות למעקב של כשעה. בשלב זה יעדכן הרופא המנתח את המשפחה על מהלך הניתוח. בני המשפחה יוכלו לראות את המנותח. בימים הבאים תשהו במחלקת האשפוז בה נמצא צוות מקצועי שקשוב אליך בכל עת ומעדכן באופן שוטף את הרופא המנתח. חשוב לדעת כי תמיד יש רופא זמין לכל קריאה. החזרה לשגרה אחרי ניתוח ארטרוסקופי היא בדרך כלל מהירה. ישנם מצבים שהחזרה כרוכה בשימוש בקביים, אימנות מדריכה מנסיעת משקל או הגבלה בתנועות תלוי במפרק המנותח. אסותא חרט על דגלו להיות בית חולים ללא כאבים. על כן, במידה ומתעורר כאב, אנא ידע את אחד מאנשי הצוות המטפל במחלקה. צוות אסותא עומד לרשותכם בכל שאלה או בעיה. אנו מודים לכם על שבחרתם בנו ומקווים שתרגישו טוב.